בוקר טוב, יום שישי, פרשת אמור. ולא תחללו את שם קודשי. מקדש השם הוקם בקרבנו כדי לשכן שמו שם. באותה שעה נקרא שם השם עלינו, על כל חיי הפרט והכלל אשר לנו. מכאן ואילך, אנחנו וכל אשר לנו קנויים להשם. תורתו מונחת בקרב קהלינו, אם הורה לנו, איך נאמת את היותנו קנויים להשם. איך נהיה ראויים לשם הנקרא עלינו. שם השם הנקרא עלינו יהיה לנו בבחינת קודש, עליון, מוחלט בקרבנו. יחד עם זה, הוא יהיה נשמת אפנו, שתחיינו ותקיימנו בעבודת השם, ותקשור אותנו אל הנאמנות לחובה. אם נסרב להקריב לרצון השם, רחש של ישותנו. כלומר, אם נסרב להקריב לקדוש ברוך הוא, רחש של ישותנו. גירוי של שאיפתנו, נימה של הווייתנו. הרי אנו מחללים את שם קודשו. כי השם שהוא העליון, קדוש ומוחלט, שהוא תנאי לצדקת כל הווייתנו וקנייננו, הנועד לשלוט בנו בעוז מוחלט. שם זה נתחלל על ידינו, והפך לחלל חסר אונים. למאמרת שלנו נודע לאחרים. הרי הדוגמה שלנו מורה להם את חוסר האונים של שם השם שעלינו. הם לומדים שיכול אדם יקרא יהודי ולעשות פלסטר את השם הזה, כי החובה לשמוע בכל השם מחוסרת ערך בעיניו, ובלבד שיוכל לספק גירוי או להשיג טובת הנאה, מתגלה לאין כל, שיכול אדם יקרא יהודי, ואף על פי כן רצון השם איננו בעיניו הערך המוחלט, ולא רצונו שלו הערך המותנה, אלא רצונו שלו, מה שאדם רוצה, הטייבה שלו, הוא האליל המוחלט. ורצון השם נדחה מפניו בחוסר אונים. וככל שאדם ידוע יותר כתמיד חכם, ששם השם נקרא עליו, כן הוא מוזר יותר מלחלל את שם השם. וכל סטייה קלה מן האמת, מן היושר, מן המוסר, ומן הקדושה, מן הצדק, מן החסד ורחמים, כל סטייה קלה מדרשות התורה, אפילו אין היא אלא למראית עין, הרי נחשבת לו לחילול השם. ואין זה הכלל הנשנה בכל מקום. אדם חשוב שני. למה אדם חשוב שני? מכיוון שככל שמעלתו של אדם גדולה יותר, כך שם השם נקרא עליו יותר, וממילא כל פעולה שלו, כן, גדולה חובתו לדקדק במעשיו, כך הבינו גדולי ישראל את עמדתם ביחס לתורה. רחוקים היו מאותה טעות מצערת שכנראה רווחת אצל קבוצות מסוימות, המייחסת לגדולי הרוח חירות ממצוות מוסר. אלא ונקדשתי בתוך בני ישראל, רצון השם יהיה לנו קדוש ורם על כל ניסה, ותנאי לכל ומצוותו תעשה בכל מה שהקורבן מורה דרך סמל יוגשם במציאות ממשית. את דם חיינו, את כל היצרים והמטרות של משאלותינו, את כל כוח המעשה של איברינו, את כל המזון והרווחה ושמחת החיים אשר לנו, את כל אלה נקריב על מזבח השם, כדי לקיים את רצון קודשו, כך נזכה אנחנו לשלמות, וכך נהיה למופת בתפקיד היהודי בתוך בני ישראל. אכן, תוך בני ישראל נחשבו שלמות חיה, נחשב שלמות חיה, שכל איבריה קשורים זה בזה. אם אחד מישראל נאמן לחובתו ושמח להקריב קורבנות לשם כך, הרי הוא מעלה גם את חברו לאותה נאמנות. אם אחד מישראל חוטא, אין הוא חוטא רק תחת יהודו שלו, אלא הוא מכשיל גם את חברו הלומד עם מעשיו. ולכן, ובסנדרין דיברו על כך שבחי בהם ולא שימות בהם, לבין בין החובה לחיות לבין החובה למסור את הנפש על קידוש השם. וכך אמרו, בתנאים רגילים, רק מצוות הכלולות בהלכות עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, רק אלה שקולות נגד ערך החיים. עליהם נאמר, בכל הנסיבות יהרג ואל יעבור. שונה הדין, אם מאלצים אותנו לעבור עבירה בפרסיה, כלומר בתוך ציבור בני ישראל, או בשעת גזירת מלכות, כאשר הגויים הכריזו מלחמת שמד על היהדות ועל ישראל. באותם זמנים, אפילו מצווה קלה אינה נדחית מפני פיקוח נפש, ואפילו דורשים רק לשנות ממנהג ישראל הנוגע לקשירת שרוך נעל. הרי הדין הוא יהרג ואל יעבור. יש למסור את הנפש על קידוש השם, כדי לקיים את הנאמנות היהודית לתורה. טוב, נעצור כאן.